הצעה לשינוי שיטת הבחירות. היות ושיטת הבחירות הקיימת בעייתית, אינה מאפשרת קבלת החלטות וביצוע ושינויים באופן מתקבל על הדעת, וכן גורמת לכך שחלק נרחב של הנציגים הקיימים אינם ראויים ובעלי אינטרסים אישיים או מפלגתיים. לכן אני מציע שינוי של שיטת הבחירות שתתבסס על בחירות אישיות מתוך רשימת מועמדים שיציגו את עצמם. כל אזרח יוכל לבחור את נבחריו. מספר הנבחרים ייקבע מראש ויהווה את הגוף הנבחר, הממשלה. לממשלה יהיו סמכויות ביצוע וניהול המדינה בכל התחומים ויעשה באופן דמוקרטי. חלוקת התפקידים תיקבע ביניהם, וכן בחירת גופים מתאימים לביצוע ההחלטות. בשיטה זו יגדל באופן משמעותי הסיכוי לבחירת מועמדים ראויים ביותר, אשר הוכיחו את עצמם בתחומים שונים, אנשים בעלי רקורד מוכח וללא דופי. שיטה זו תאפשר לנהל את המדינה על בעיותיה החמורות באופן ענייני יותר, ללא שיקולים סקטורליים. ההחלטות יהיו ברי ביצוע ויוכלו להיות מיואשות במהירות וביעילות רבה יותר. ובנוסף, עלות המנגנון השלטוני יהיה חסכוני ללא שיעור ביחס לזה הקיים.